מצוין. מה המצב? מעולה. איך המרגש? אתה פה חפש. וואי! מאיפה את בארץ? חדרה. חדרה? הקציר. ומה את עושה פה? אני שמחה. לא! זה קל! יום הולדת. יום הולדת? בת כמה? 19 אביבים. כולה לה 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 לה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. מתרגשת? כל יום, כל יום, מה קופצים ממטוס פה, מה? כל טוב. מטוס. מטוס. אוויר. אווירון, נקרא זה אווירון. יאללה, סבבה. חמוד. תמי, תעשי חיים! תעשי לי שלום! שלום! ביי, נתראה באוויר! תמי אלופת עולם! מי צלחנית על? את, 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 איך היה? היה וו? היה טוב אבל? וואו. נהנית? בסדר. בסדר, יאללה, עוד יום. עוד יום. אמרנו, אווירון, לא? סליחה, סליחה. תעשי לי שלום! מה? תעשו לי מחיאות כפיים! סלאפ, פיפי, תגיד, תאמי. עשתה פיפי או לא? צעקה, לא זה צריכה. הופה. חבר'ה, תמונת סיכום, תמונת ניצחון לפני שאני הולך! תוריד את האייפון, אני מצלם פה! תוריד את האייפון, אני מצלם פה! תודה! תודה רבה, היה לי תענוג! תמי, מקווה שגם לך! ביי!